ברוך השם, היום בבוקר היה יותר טוב מאתמול. המניין זה היה הרבה יותר טוב מאתמול. שיחה עזרה. כנראה. אני רוצה להגיד לכם משהו. מחר בבוקר, בעזרת השם, הולך להיות כפור, גשום, חשוך, עם רוחות חזקים מאוד. זה בדיוק הזמן לנץ. ולכן... תמיד חשוך בנץ. נכון, אבל לפעמים חשוך יותר. ולכן, לקום ולצאת מה... שמיכות החמות. מה יותר כיף שנקום לקור? יהיה הרבה יותר קשה. ולכן אני מצפה שמחר פה יהיה מפוצץ, כן. שלא יהיה אחד שלא יהיה פה מחר. לא יודע, אני לא מתעסק עם זה, אבל... אולי מצפים מהבחורים, אבל... מחר בעזרת השם יהיה משהו ממש תקופה מאוד מיוחד, שאיציק יהיה החזן. אבל הוא מגיע בהודו של אשרי, לא של הודו. אם איציק עולה חזן אני בא, כי זה באמת יהיה מוכן. טוב. אז היום מדברים על התפילה? היום מדברים על התפילה. הפלא והפלא. תראו, אנחנו נמצאים בהתקדמות שלנו, ואמרתי לכם כבר מזמן שאני צריך קצת לעיין מה לעשות. יש פה סדרה של תורות מאוד קצרות, שאני קצת מתלבט איך להתנהל איתם. אז עד יום ראשון אני אחליט מה שאנחנו עושה עכשיו, שאני לא יודע עד כמה התקדמתם, זה תורות לא קשות מבחינת היכולת ללמוד אותם, יש הרבה מה לדבר עליהם, אבל זה תורות קלות יחסית מבחינת הניסוח שלהם. קופצה לגהי על הצרה ולחפש את ההרחבה בתוך הצרה עצמה, זה דבר ש... דווקא בחודשים האחרונים יצא לנו לדבר כמה פעמים בכל מיני כיוונים, לכן אני לא רוצה להתעכב על התורה הזאת, קופצה דיגי. אני מניח שקראתם את זה. אני אומר, זה רעיון שהוא רעיון עמוק מאוד ולא פשוט, אבל מצד שני פשוט, מה רבנו אומר, שבהצהרה עצמה השם יתפרח מרחיב לנו מה זה אומר. יש מה לדבר על זה, אבל אני אדלג עליו, אני לא מדבר עליו. אני רוצה לדבר על קוף צדיק וב, על התורה של התפילה. ואני מזכיר שלא מזמן, לפני כמה תורות, בתורה קוף צדיק ג', דיברנו על זה. עכשיו, אנחנו לא, כל תורה היא תורה בפני עצמה, אבל... התורה הזאת, קוף צדיק וב, היא ודאי מתכתבת עם תורת קוף צדיק ג'. קוף צדיק ג', דיברנו על כוח המחשבה, מי שזוכר, זה הכל לפני חנוכה, על כוח המחשבה, שהמחשבה יש לו תוקף קדוש. רבנו אמר שבעצם אין שום דבר שעומד בפני המחשבה. אם אדם ירכז, יחזק ויגביר את מחשבתו, אז הוא ודאי ישיג את הדבר הזה, בין אם זה דבר גשמי, אפילו טריוויאלי, בין אם זה דבר מהותי. זה נשמע טוב, יש לנו אפילו שם הדרכה איך אדם יכול לעשות את זה, נכון? לבטל את ביטול כל ההרגשות, ואז אדם יכול לחוות את הרצון שלו בצורה כזאת שהוא ודאי ישתרשל לתוך העולם של המעש. זה תורה קוף צדיק נימ. קוף צדיק וב, אז... חור רבנו אומר משהו אחר, וצריך לראות במה זה אחר, ומה רבנו מתכוון בזה. אני לא יודע אם קראתם את התורה הזאת, גם מי שלא קרא אותה, אנחנו נקרא אותה ביחד. כמו שאמרתי, זה תורה קצרה וקלה לעיכול, אם כי עמוקה מאוד. תורה קוף צדיק וב, כשאתה מתפלל, אל תעשה תפילתך קבע, אלא רחמים ותחנונים. כי אסור לאדם לעמוד עצמו
על שום דבר, לעמוד עצמו על שום דבר בעברית שלנו, פירוש להתעקש, נכון, אסור לאדם להתעקש על שום דבר. היינו שאסור להתעקש בתפילתו שהקדוש ברוך הוא יעשה לו דווקא את בקשתו, כי זה כמו לוקח דבר בחוזקה בגזלה. רק צריך להתפלל ולהתחנן לפני השם יתברך ברחמים ותחנונים. אם ייתן השם יתברך ייתן, ואם לאו לאו. כמובן מקום אחר. וזה אל תעשה תפילתך קבע. לשון גזלה. כמו שכתוב, וקבע את קובעיהם נפש. הפסוק הזה במשלי, אני רק אגיד את הפשט, כי הפשט עצמו היא לא כל כך, כך מובנת. הפסוק הזה הוא בעצם המשך של הפסוק הקודם, במשלי פרק כ"ב, אומר שלמה המלך. איזה פסוק? כ"ב. קודם כל כ"ב. אל תגזל דל, כי דל הוא. ואל תדכא עני בשער. בסדר. לא לגזול, באופן כללי לא לגזול, אבל ודאי יש עניין מיוחד, ריחוק מסוים, סלידה, כדי לגזול דל, כי דל הוא. ואני, מסכן. אחרי זה מגיע הפסוק שלנו, כי השם יריב ריבם, השם יריב ריבם, וקבע את קובעיהם נפש. זאת אומרת, קבע את קובעיהם נפש. עכשיו, זה דבר לגמרי לא ברור. מה זאת אומרת? השם יריב ריבם, אני מבין, אבל מה הוא יעשה, השם? הוא יקבע את קובעיהם נפש. רש"י, על המקום, המפרשים קצת מתחבטים בזה. רש"י אומר שזה מלשון גזלה בארמית. אוקיי, זאת אומרת, למה פתאום במשלי אנחנו מדברים בארמית, זה לא דבר שמאפיין את הספר הזה, אבל יש עוד פירושים, אבל המסתמן הוא שהשם יתנהל מול מי שגוזל את הדל, השם יתנהל מולו בסוג של מידה כנגד מידה. וההתנהלות של השם מידה כנגד מידה, שהוא ייקח להם את הנפש. הם גזלו משהו מן העני, אז השם כנגד זה, כשאתה לוקח משהו מן העני, אתה בעצם לוקח את החיים שלו, כי הכסף שלו זה מה שיש לו, זה לא ספר, זה לא לוקסוס, זה לא מותרות בשבילו. אז אתה תיקח לו את זה, אתה הורג אותו, בין אם כפשוטו בין אם לא כפשוטו, אז הקדוש ברוך הוא יהרוג אותך. ואני אומר, יש, תסתכלו ברש"י, במצודות, ברד"ק, יש, מנסים ככה להבין איך זה קשור לשורש קוף בית עין, אבל יש כל מיני שם, כמו שאמרתי, כל מיני פלפולים לנסות להתאים את זה, אבל הפשט של הפסוק הוא שאתה גזלת אני, הקדוש ברוך הוא יגזל לך את הנפש. לקח לך את החיים, כי לקחת את החיים שלו. החיים שלו זה קצת כסף שיש לו שלקחת, החיים שלך זה החיים שלך. אז עכשיו אני חוזר לתורה בליקוטי מורן. אז אומר רבנו שהמילה קבע, קבעת קובעיהם נפש, זה מרמז על זה שאתה גנב. קבע זה גנב. זה לא הפשט. או לכאורה זה לא הפשט הפשוט של אל תעשה תפילתך קבע, אבל אומר רבנו, לא, זה הכוונה, אל תעשה תפילתך גזלה, אל תגזול. את מי אתה גוזל פה? אתה גוזל את מה שהוא מבקש, שכל מה שהוא מבקש, אין פרנסה או בנים או שאר צרכים, אסור להתעקש ולהתמיד עצמו בתפילה, שדווקא יעשה הקדוש ברוך הוא את תפילתו. דווקא דברים גשמיים? מה? דווקא דברים גשמיים, שאלה טובה. פה הוא מביא דוגמה של דברים גשמיים, אבל זו שאלה טובה. אסור להתעקש ולעמוד עצמו בתפילתו, שדווקא יעשה הקדוש ברוך הוא את תפילתו.
כי זהו תפילת קבע, שלוקח הדבר בחוזקה בגזלה. אתה כביכול גוזל. את מי אתה גוזל? את השם. אתה כביכול גונב משהו שהוא אצל השם, הכל אצל השם. אז כשאתה מתעקש לקחת משהו בכוח, במערכות כפולות בכוח, או בלי מערכות כפולות, אתה לוקח משהו בכוח. דרך אגב, זה משתמע מפה, תתקבל את זה. שוודאי, אתה יכול להצליח בזה. זה לא שזה לא יצליח. עכשיו, זה חייב להיות. כי הלא לא יעלה על הדעת שבתורה קופצה לגימל, שרבנו אומר, שהיא מאוד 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 תרצה משהו רק בכוח הרצון, תתקבל את זה. אבל היא מאוד מאוד תתפלל על משהו, לא בטוח שתקבל את זה, זה לא הגיוני. אז לכן, מסתבר ש... אם מאוד מאוד תתעקש בתפילה, אתה תקבל את זה. כמו שאם אתה מאוד מאוד תהיה חזק במחשבה שלך, אתה תקבל את זה. אבל אולי במשהו הייתי אומר כמעט, הייתי חושב אינטואיטיבית הפוך, רבנו בתורה קופצה לגימל, לא אומר איזה משהו לא טוב, על אותו אחד שהוא... כל כך מתרכז במחשבה שלו עד שהוא יכול להשיג כל דבר, הוא אומר, זה דבר אפשרי. והפך, הדוגמה שהוא מביא שם זה דוגמה של רבי עקיבא, שכל חיי הייתי מצטער, זאת אומרת, אני כל כך חיוויתי את הדבר הטוב, מה רבי עקיבא רצה? הוא רוצה למסור את הנפש, למסור את עצמו לשם, כאילו להתאחד עם השם. אז אומר רבי עקיבא, אני כל כך רציתי את זה שכבר חוויתי את זה כל השנים, אז עכשיו זה קטן עליי, כי אני כבר שמה. למות על קידוש השם זה דבר שאני חווה אותו שנים. אז עכשיו אני מת על קידוש השם, בסדר, זה לא איזה, כי התלמידים שלו אמרו לו, אם אתם זוכרים, התלמידים שלו אמרו, וואה, עד כאן? מה, אפשר עד כאן? אז רבי עקיבא אומר, זה לא משהו חדש בשבילי. אז משמע שזה דבר, זה כוח, זה כלי חזק שצריך לדעת בו לעבודת השם, שבאמת למדנו את התורה הזאת, דיברנו על זה ככל כלי מרכזי בעבודת השם, אבל בתפילה, לא, תפילה אתה גזלן, אתה מתעקש בתפילה אתה גזלן, אם אתה רק רוצה משהו מאוד מאוד, זה בסדר, זה אפילו כלי חשוב בעבודת השם, פשטות הייתי אומר הפוך, מתפלל על משהו מצוין, זה טוב, אתה מבין שהכל מהשם, לכן אתה שובר את כל הכלים כדי להתעקש מול השם, אבל בתפילה זה טוב. אם אתה רק רוצה משהו, בסדר, אני יודע, יש תפילה בכוח, תפילה בדין, לא כל אחד יכול, בסדר, אני מכיר אותו אחר. כל העניין של תפילה זה שהשם נותן. הבנתי. אם אני משתמש פה כאיזה כלי לקבל משהו בשבילה, אז אני כאילו עברתי את כל העניין של התפילה. טוב, זה שאלה אם זה כל העניין של התפילה. אז לא רבנו יש תורה שלמה על זה, תפילה בכוח, על ה... קודם כל, הוא לא אמר לך מתי כן, מתי לא, אמר לך מציאות. שזה אפשרי. עכשיו אתה אומר, כן, זה אפשרי, לא אומר זה טוב או לא טוב, למרות שאני אומר שוב, עיכוב צדיק אם זה משמע שזה טוב, זה מהלך... זה ליחוד השם, הוא לא נמצא את זה לצורך. זה מהלך שאתה יכול להשתמש בו לדבר טוב, כמובן שאתה יכול להשתמש בו לדבר לא טוב, אבל כשאתה מתפלל על משהו, אז מתעקש באותו מהלך של תפילה, די כה בתפילה, פתאום אתה נקרא גזלן. אז... אפילו בתוך סליחה, והם פרנסיים בנים או שאר צורכים, אסור להתעקש לעמוד בתפילתו, שדווקא יעשה הקדוש ברוך הוא תפילתו, כי זהו תפילת קבע, שלוקח דבר בחוזקה בגזלה. אז זה לא טוב. רק יתפלל רחמים ותחנונים כנ"ל. טוב, עכשיו רגע, בסדר, רגע, רגע, עוד לא למדנו, רק קראתי את התורה. חכו, שאלות אחרי שנלמד קצת. אז קודם כל צריך להבין מה... איך זה מתכתב עם הפשט. אבל לכאורה רבנו הפך לגמרי את הבעיה. התפילה הזאת בפרקי, השנה הזאת בפרקי אבות, היא מתמודדת עם בעיה. מה הבעיה? הבעיה, אנחנו יודעים שתפילה זה דבר שמאוד קשה להחזיק אותו טוב, וזה אחד הדברים שתמיד היה דבר מזוזל, הגמרא בברכות, קרו מזולות לבני אדם, אבל תפילה זה...
עבודה, זה עבודה עיקרית של היהודי, והיא בכלל לא עבודה פשוטה. אבל יש כל מיני בעיות בתפילה, יש כל מיני התמודדויות. ופשט, פרקי אבות, עם מה מתמודדים? אל תעשה תפילתך קבע, אלא רחמים ותחנונים. מה מדובר, מה הבעיה שם? שם מדובר על בן אדם, בפשט הכי פשוט. מדובר על בן אדם שנכנס להרגל, שגרה. אל תעשה את תפילתך שגרה. זאת אומרת שבן אדם אומר כל פעם את אותם מילים ואת אותם לא יודע מה תפילות, וגם אם זה לא אותם מילים, מדובר על התפילה הפרטית האישית של הבן אדם, אבל עוד פעם לעמוד מפני השם, עוד פעם לבקש מהשם, כל יום צריך להתפלל, כל יום צריך להתפלל שלוש פעמים בכל יום, צריך בודד פעם אחת בכל יום, אתה יודע, פעם הזה טוב, פעמיים, שלוש, ארבע, חודש, חודשיים, שלושה, שנה, 10 שנים, 20 שנה, 30 שנה, אתה יודע, 50 שנה, זה, אדם נכנס לשגרה, ברור שאדם נכנס לשגרה, אבל, ואז מה הוא עושה? מה הוא עושה אדם שנפל לתפילה שהיא קבע, קיבעון? בעצם המשנה אומרת, אל תעשה תפילתך קבע, הכוונה היא, אל תעשה תפילתך קיבעון. דרך אגב, כשקבעו את הנוסח של התפילה, מי שיסתכל במשניות בברכות, יראה שלא כל התנאים היו לגמרי מרוצים מהמהלך הזה של רבן גמליאל, ואם זה רבן גמליאל, גם לא ברור, אבל אל תעשה תפילתך קבע, יש שם איזשהו, הייתי אומר, כל מחתרתי כזה, בין התנאים עצמם, שהתנגדו למהלך הזה, למהלך של בניין התפילה הקבועה שלוש פעמים ביום עם הנוסחים שאנחנו מכירים, מכיוון שחשבו שהקבע, או מה הפשט של תפילת קבע ברובד הכי פשוט, הפשט הכי פשוט, זה שהוא קבוע, שהוא, יש לך זמן קבוע בשבילו, והוא דבר שהוא חייב להיות חלק מראש, מהלוש שלך, זה קבע, אני עושה אתכם קבע, אבל הקבע יכול בקלות להפוך לקיבעון, ויש תנאים, לא אחד, אפילו כמה שמה, גם במשנה וגם בגמרה, שהם כנראה חששו בדיוק מהדבר הזה, כל דבר שאתה הופך אותו לדבר קבוע, אז מחכה לזה הקיבעון. ומה קורה כשאדם בעצם נכנס למקום הזה, הוא נופל למקום הזה? בעצם מה שקורה שהוא משבד את הרובד הפנימי שלו, הוא בעצם מכופף, לא דווקא בדעת, זה קורה לפעמים לא בדעת, אבל הוא מכופף את העולם הפנימי האישי הפרטית שלו למסגרת, לאנשים מסביב, למילים שבסידור, זאת אומרת, הוא ויתר על הייתי אומר, שוב, זה לא חייב להיות ויתור בדעת, אבל הוא ויתר על הנקודה הפנימית שלו, כדי להיות חלק ממהלך, לאו דווקא מתוך החלטה, הוא נמשך למקום הזה, הוא נשאב למקום הזה. ולכן אומרת המשנה בפרקי אבות, אל תעשה תפילתך קבע. נכון, יש מסגרת קבועה, יש נוסח קבוע ויש מניין ואתה מחויב בזה, אבל תיזהר מאוד שהקביעות הזאת שהוא בפני הוא עצמו טוב הוא יהיה קיבעון. איך אתה יכול להיזהר בזה? המשנה לא נותנת לפתרון, אבל מה הפתרון? הפתרון הוא שכל הזמן תהיה מחובר לנקודה הפנימית העצמית שלך, ואם כל הזמן תהיה מחובר לנקודה עצמית פנימית שלך, אז אתה לא תיפול לתוך שגרה כזאת. שגרה זה שאתה מאבד את הנקודה האישית שלך, ואתה כופף את עצמך או נכפף למשהו אחר. אני אומר, זה יכול להיות אנשים מסביב, זה יכול להיות גם מילים בסידור. וכל אחד יודע, שנייה, וכל אחד יודע, כל מי שמתפלל יודע, שאם אתה לא מחזיק בדעת, מה אתה עושה, זה נקרא כוונה, אתה לא כל הזמן מודע למה שאתה עושה, הפה ממשיך, המוח, הפה, אני יודע, ממשיך להגיד את המילים של הסידור, העיניים, אתה יכול לפחות 3 דפים בסידור, וואה, איך הגעתי לפה?
אז איך, מה האנטיתזה לזה? שאדם, הוא לא, כל הזמן אומר, לא, עכשיו אני אומר את המילים, אני אומר את המילים האלו, מה אני מרגיש, מה אני חווה, איך אני חי את המילים האלו. זאת אומרת, הנקודה הפנימית הופך להיות הנקודה המרכזית, וככה אתה לא תהפוך את התפילה שלך לקבע, אתה לא תהפוך את זה לקיבול. זה איך שהפשט של המשנה פרקי אבות. מה אומר רבנו? עם מה אתה מתמודד? לכאורה בדיוק הפוך. מה זה אל תעשה תחילתך קבע? אל תחיה, או אל תתפלל, אל תעמוד מול השם, בצורה כזאת שאתה מחובר רק לנקודה הפנימית שלך. אתה רואה רק את המציאות שלך, לא, זה מה שרבן אומר, תתעקש. אני לא אכפת לי מסביב, מסביב, לא מתכוון לאנשים מסביב. מתכוון להקשר הכללי של החיים שלי, אני מתכוון לכן, גם כל מה שקורה מסביב. אני לא אכפת לי שום דבר, אני עכשיו מרגיש שאני צריך משהו. והמשהו הזה הוא כובש אותי בצורה כזאת, אני כל כך מחובר עליו שאני לא מוכן לשמוע שום דבר אחר, אני לא מוכן לקבל שום תשובה אחרת, אני לא מוכן, גם לא מהשם. אני מתפלל על משהו, והמשהו הזה הוא עכשיו כל החיים שלי, ואני לא אכפת לי שום דבר, לא אכפת לי מה שהשם מרמז לי, לא אכפת לי מה שהשם משדר לי, אולי זה לא נכון לך, אולי זה לא מתאים לך, אולי אתה לא צריך את זה, אולי... לא אכפת לי שום דבר, אני מחובר רק לזה. אז רבנו אומר, זה לא טוב. זה נקרא לעשות תפילתך קבע. זאת אומרת, אם בפשט של המשנה, אל תעשה תפילתך קבע, זה אל תתנתק מהנקודה הפנימית שלך. זה, אל תעשה את זה. תפילתך קבע, תפילתך קיבעון, זה בדיוק כשאתה מתנתק מהרצונות הפנימיים, מהעוצמות הפנימיות, מהרצונות, מה שאתה רוצה, ואתה איכשהו משתלב עם עם המסביב, בין עם המסביב, זה הטקסט בסידור, זה בין עם זה אנשים. זה אל תעשה, אלא תהיה מחובר לנקודה הפנימית שלך, זה הפשט של המשנה. רבנו אומר הפוך, כמעט הפוך. אל תהיה רק מחובר לרצון שלך שהיא יכול להיות רצון מבחינתה מצוין וטוב, אבל היא מסנברת אותך, אתה לא רואה שום דבר, רק את זה אתה רואה, זה אל תעשה את זה, זה נקרא כתביעת קבע, תיזהר מהדבר הזה. אלא מה? תבוא בפתיחות, תבוא בפתיחות. זאת אומרת, זה כמו שבן אדם, בן אדם בא לבקש משהו ממישהו שיש לו סמכות, אז הוא מאוד ברור לו שזה מה שהוא רוצה וזה מה שהוא צריך, הוא בא והוא מתעקש על זה והוא רוצה את זה והוא מוכן רק את זה לשמוע, והוא לא מוכן לשמוע שום דבר אחר, והוא לא מוכן לקבל שום הצעה אחרת, הוא רק נעול על הדבר הזה. הבן אומר, זה לא טוב. תבוא בראש פתוח. זה בסדר להגיד, אני נמצא במקום הזה, אני רוצה לבקש, אבל תבוא, תשמע. להיות תקוע בתוך עצמך. נכון, אל תהיה תקוע בתוך עצמך, כך אומר רבנו, אבל כמו שאמרתי, לכאורה, עכשיו צריך להגיד פה משהו, יש אמירה כזאת, שרסלב, שרבנו אומר פירוש על פסוק, או על מאמר של חז"ל, שבעצם זה לא דרש, זה לא איזה פיתוק כזה, אלא שזה עומק הפשט. זה אחד ההנחות כאלו, הנחות הלימוד בספר הזה, שזה עומק הפשט. עכשיו, הרבה פעמים זה לא נראה ככה. הרבה פעמים זה נראה משהו מאוד דרשני. כאילו איזה חצי רמז כזה, וזה באמת לא קשור לפשט, זה באמת לא קשור, אבל זה לא נכון. עכשיו, לא תמיד יש פער. הרבה פעמים כשרבינו מסביר פסוק או מאמר של חז"ל, אז זה לא סותר את ההסבר הראשון היותר פשוט, זה רק כאילו נראה כמו איזה דרשה כזאת, ואז צריך לעבוד, לפעמים צריך לעבוד קשה, כדי להבין איך הדבר הזה הוא באמת העומק של הפשט, אבל פה זה אפילו סותר. שרבינו לא אומר דברים כאלו, הוא לא אומר דברים, גם שזה נראה ככה. הוא לא אומר דברים שהם סותרים את הפשט, הוא אומר דברים שהם מעמיקים את הפשט, גם זה סוד, נראה שזה סותר את הפשט. אז צריך להבין פה מה הקשר בין הפשט לבין מה שרבנו מסביר.
איך זה באמת, זה נקודה של העומק של הפשט, וכמובן שצריך להסביר איך זה תקשר עם הכוח הזה של המחשבה, כדי שיכול להביא וליצור מציאות רק על סמך המחשבה. זה אחד הכללים, לא? מה? זה אחד הכללים בדיוק הליקוטי, לא? זה אחד הכללים? כן, זה שם. אוקיי, זה שם, לא זכרתי שזה אחד הכללים. בסדר, עוד יותר טוב. שההסבר הוא עומק הפשט ולא דרשה. טוב. אבל למה דווקא קטגוריה של תפילה ולא בין... בן אדם פשוט לא מקבל את מה שהשם מסדבר, שאלה טובה, נכון, כי זה תורה על תפילה. טוב, אז אני חושב פה כמובן שאפשר להגיד הרבה דברים, אבל אני הייתי אומר דבר כזה, הייתי אומר כמה דברים. אחד, הרב רז רמז לזה, אבל אני, הוא אמר את זה, אבל אני חושב ש יש פה נקודה יותר עמוקה. אתה עושית, מתי אנחנו יודעים שאנחנו מתעקשים? מתי אנחנו, למשל, משה רבנו, בתחנה? כן, נכון, זה גם שאלה. מתי אני יודע שאני מתעקש ומתי אני יודע לשחרר? אז פה רבנו נותן תשובה, רבנו נותן פה תשובה לדבר הזה. רגע, נגיד לזה, רבנו נותן פה תשובה לשאלה הזאת. ואני, לפני שנגיע לתשובה הזאת, שהיא בעצם כתובה פה, השאלה היא למה? למה? וזה קשור לכמה דברים, אבל זה בעיקר קשור לאיך אדם מרגיש, איך אדם אמור לפעול מול השם יתברך בעולם. שידוע שמצד אחד הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם, הקדוש ברוך הוא קובע את הכל, והקדוש ברוך הוא הכל צפוי. אז במובן הזה אנחנו סוג של ניצבים שלא באמת הם יכולים לפעול באופן עצמאי. מצד שני אנחנו יודעים שזה לא כך, שהרשות נתונה ואתה יכול לעשות, יש לך בחירה חופשית, ובסופו של דבר הקדוש ברוך הוא, נכון, קשה להחזיק את שני הדברים ביחד, ואנחנו לא מבינים בזה, וזה באמת הסוד של החלל הפנוי. אבל באמת באמת הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נפעל בעולם מתוך איזושהי אוטונומיה, מתוך איזושהי רשות עצמאית, שאנחנו ננסה לפעול ולמצוא את הדרך הנכונה שהיא מתאימה לנו. כמובן מתאימה לנו בעניין של מול השם יתברך, מול לעשות את רצון השם, לעשות את הטוב של השם יתברך בעולם הזה. אבל מאוד חשוב להבין בדיוק את יחסי הכוחות, אפשר לומר, או את הקשר ביני לבין הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, כמו שאמרתי, מצד אחד הקדוש ברוך הוא הכל מכל כל, הכל ממנו, הוא מנהל את הכל, מאלף עד תיו. מצד שני, אני פועל באופן אוטונומי, באופן עצמאי, בכל רגע נתון. אז איך אני אמור ליישב את שני הדברים האלה? אז פה רבנו אומר, לפני שאני אגיד את זה, אני רק אגיד דבר נוסף. הקשר העיקרי, יש הרבה דרכים שאדם קשור להשם. על ידי שהוא עושה את המצוות, הוא מקשר את עצמו להשם, על ידי שהוא עושה פעולות טובות, כמו שהקדוש ברוך הוא מבקר חולים, גם אתה תבקר חולים, נכון, כמו הגמרא הידועה. הוא עושה דברים טובים, אתה עושה, תנסה לחכות אותו, זה מקשר אותך להשם. על ידי שאדם לומד תורה, זה מקשר אותו להשם, כי השם לא השקיע את האור שלו בתורה. אבל כמובן שעיקר החיבור ועיקר הקשר שהאדם מול השם יתברך, זה דרך התפילה. פה אתה מתקשר איתו ישירות, לא בצורה מובלעת או משהו אחר. והמידה הכי קשה שאדם צריך לטפח, והמידה הכי מהותית שמאפשר לבן אדם לעמוד מול השם יתברך, זה לדעת שמצד אחד אני באמת באמת לגמרי נתון בחסדים של השם, מצד שני אני צריך להכיר בדבר הזה, ומצד שני אני יודע שהשם רוצה שאני אשתדל לעשות בחירות
שנובעות והחלטות שנובעות מתוך ההבנה שלי מה נכון ואיך נכון. וגם שאני עומד מול השם יתברך, אז אני צריך לדעת שהדבר הזה, שני הדברים הם נכונים. השם הוא הכל, מצד שני, אני, יש לי אמת שאני, היא האמת שלי. זה אומר שמול השם יתברך, מצד אחד, אני צריך לעמוד על דעתי. מצד אחד, אני גם, למה השם רוצה שאני אעמוד על דעתי, ויש כל מיני ביטויים שקדוש ברוך הוא אומר, הקשרים כאלו ואחרים, יש כמה וכמה מדרשים, לא רק המדרש המפורסם, אז ניתחו לי בעיניי. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא מוכן לשמוע. הוא מוכן לשמוע מה אני רוצה. הוא מוכן לשמוע מה אני רוצה. באמת פתוח לשמוע מה אני רוצה. אבל מצד שני, לא אני קובע את המציאות. יש, לא אני קובע את המציאות, לא רק את המציאות הכללית, אלא גם המציאות שהיא נובעת ממני. אני גם לא קובע את המציאות הזאת, אני רוצה מציאות מסוימת, אני חושב שהיא נכונה לי, חושב שהיא מתאימה לי, אבל אני לא קובע את זה. זה תובנה שהיא תובנה מורכבת אבל בסיסית. זה חשוב מה שאני רוצה, אבל מצד שני, זה לא מה שקובע בסופו של דבר. זה מאוד מקביל. הקשר הזה של אדם מול השם יתברך, זה מאוד מקביל לתהליך של חינוך ילד. שמצד אחד, וזה נקודה מאוד עדינה שצריך באמת להבין אותו, מצד אחד אתה רוצה לחנך את הילד על ידי, על זה שיש לו רצונות ויש לו שאיפות, והרצונות והשאיפות האלו הם לגיטימיים. אתה לא רוצה שהילד יהיה רובט. אתה רוצה שיהיה לו עצמאי, שיהיה לו מחשבה עצמאית, שיכול לחשוב על מה טוב למה. כמובן, ילד בגיל 3, יש לו גם שמה, אבל הרצונות שלו הם מסוג מסוים, ילד בגיל 15, זה דברים אחרים. אז מצד אחד, כן. מצד שני, אתה לא נותן לו את המפתחות. זאת אומרת, אתה לא אומר לו בסדר מה שאתה רוצה. אם עושים את זה, אז, ויש הורים שנופלים בזה, כי כשילד בן שנתיים, שלוש, ארבע, הרבה יותר קל לתת לו מה שהוא רוצה. כמה זה כבר יכול להיות גרוע, הוא רוצה את זה, עוד סוכריה, עוד זה, עוד זה, אבל כמובן שאם עושים את זה, כל מי שיש לו קצת ניסיון בגידול ילדים, אז הוא יודע שהילד הזה יצא מפונק ולא טוב. ומה יקרה אם ילד יהיה מפונק? הוא יגדל לתוך הבנה שאין שום צמצום או גבולות. ילד שגודל בלי גבולות, ילד מפונק, זה ילד שגודל בלי העיקרון שלו. הוא גודל עם כל מה שהוא רוצה ומקבל. ומה יעשה ילד שלא מקבל את מה שהוא רוצה? מישהו פעם נתקל בזה? יפקה, ישכב על הרצפה, אבל אני רוצה את זה, אני רוצה את זה, אני רוצה את זה. רגע, לא. עכשיו זה בסדר, זה לא בסדר, גם ילד שהוא בגיל 3 ו-4, זה נורא, אתה רואה ילד כזה, אתה לא יודע, במיוחד זה ילד שלך, אבל גם זה ילד מישהו אחר, אתה לא יודע איפה לשים את עצמך בדבר הזה. אבל בגיל 3 ו-4, זה לא סוף העולם, בוא נאמר, אז הוא קצת יבכה בסופר עד שישבר לו משהו כזה. בגיל 25, אדם שהוא מתנהל ככה, זה יותר בעיות. אז נכון שהביטוי של ההתנהלות הזאת בגיל 25, בדרך כלל זה לא, אתה לא נשכב על הרצפה בסופר ובועט עם רגליים כי לא רצו לקנות לך עוד שוקולד, בדרך כלל. אבל יש כאלו שנופלים גם בזה. אבל בדרך כלל התגובות הן אחרות. אבל העיקרון נשאר אותו עיקרון. זאת אומרת שבן אדם שמגיע לשלב מסוים והתברר שלא כל מה שהוא רוצה יקבל, מכל מיני סיבות, לא מהסביבה, הסביבה לא תמיד נותנת לך את מה שאתה חושב שהסביבה צריכה לתת לך, ולהגיד שלא תמיד אתה מקבל מהסביבה את מה שאתה חושב שצריך לקבל, או מהזולת מה שאתה מקבל, זה בעצם כמו להגיד מהשם.
לא תמיד השם נותן לך את מה שאתה חושב שהוא צריך לתת לך. וזה מצב שאדם התרגל לכך שהוא בא בתקיפות, הוא בעוצמה כבר בגיל מאוד צעיר, והוא רק יתעקש עוד קצת יקבל את מה שהוא רוצה. אז בוא נאמר ככה, זה לא נותן פתח לחיים, שאתה מבין שבחיים יש מורכבות ויש גבולות ומכל מיני סיבות, אבל לא תמיד זה גם להסתדר כמו שאתה רוצה, אין לך שום כלי להיחס בזה. מה הכלי היחידי? שוב, זה דברים קורים בה, הייתי אומר, באלון מודע ובתת מודע. מה הכלי שהאדם, הלא, כמו שאמרתי, אדם לא רואה, לא הוא מקבל מה שהוא רוצה. מה הוא מקבל מה שהוא רוצה, באיזשהו מקום, השם לא נותן לו את מה שהוא רוצה. אבל מה לעשות, הוא בן אדם דתי, גדל חינוך דתי, אין סורב אמינה לזרוק את הכל, הוא לא, אתה יודע, בהתלבטות, זה החיים שלו, זה הקהילה שלו, זה... מה הוא יעשה? איך אדם כזה יכול לחיות עם תודעה שמצד אחד רק תצעק מספיק חזק, או מה תרצה מספיק, אז אתה תקבל את מה שאתה רוצה, מצד שני, לא תמיד זה קורה. איך הוא יכול להתמודד עם זה? זה כמו הילד בגיל שנתיים, שלוש, שכל מה שהוא רוצה, אתה נותן לו, ואין לו דרך להתמודד, אם לא, אין לו גבולות, אין לו שום דרך להתמודד עם זה, אז הוא שוכב על הרצפה, בוכה. מה עושה בן אדם הדתי, שהוא לא יכול למסכון מיני סיבות פנימיות וחיצוניות, יכול לקום את זה, מה הוא יעשה? נשכח ישרק על השם? לא, לא, זה הוא לא יעשה. הלוואי שהיה עושה את זה. מה שרבן אומר פה. מה שהוא יעשה, זה שהוא יעשה ניתוק, סוג של דיסוננס קוגנקטיבי. עושה ניתוק בין הפעולה הדתית שלו, המעשים הדתיים שלו, לבין הנקודה הפנימית שלו. הניתוק הזה הוא נובע מחוסר יכולת להתמודד עם זה שלא קיבלת את הרצון הפנימי שלך, לא משנה אם זה מוצדק במערכות כולות, זה מוצדק שלא קיבלת או שזה לא מוצדק שלא קיבלת. מה זה הניתוק הזה? לא הבנתי. אני מסביר לך. הניתוק הזה זה שאתה עושה את תפילתך הקבע. זאת אומרת, אתה נכנס לשגרה כזאת. זאת אומרת, אתה בורח, הלא התפילה הוא בעצם, כשהיא עובדת נכון, היא בעצם דו-שיח עם השם. אבל כשאתה רגיל לכך, שאתה מפונה כזה, אז אתה רגיל לכך שמה שאתה רוצה, זה מה שאתה מקבל. ודרך אגב, זה לגמרי לא מצטמצם לילדים לגיל 3-4, שהם רוצים עוד חפיסת שוקולד בסופר, לגמרי לא. יש הרבה מאוד אנשים, בגילאים לגמרי בוגרים, שלא יודעים להתמודד עם שהמציאות לא מסתדרת לגמרי איך שהם רוצים. זה מתבטא בהמון תחומים, כולל בזוגיות בבית, אבל גם עוד אלף תחומים אחרים, כי אין להם כלים להתמודד עם זה. והתרגום הדתי של זה, זה שהבן אדם מתנתק, הוא מנתק את הרצונות הפנימיים שלו, הוא רואה מנה רצונות הפנימיים שלו, הוא משוכנע שזה הכי נכון והכי זה, אבל מה אני אעשה? השם לא נתן לי את זה. אני לא קיבלתי את זה, זה לא הסתדר לי. אז מה אני אעשה? אני אנתק מגע. איך אני אנתק מגע? אם אני דתי וחי בקהילה, ואני לא יכול פתאום להפסיק להתפלל, לא איזה בעל תשובה שיום אחד אני אומר, עזוב, אני חוזר, לא, אתה יודע, אני אעשה. לא פשוט להפסיק להאמין? תתפלא לשמוע שלא. זה מאוד קשה להפסיק להאמין. מי שחי בתוך זה וגדל בתוך זה ובעצם החיים שלו בנויים לדבר הזה, זה מאוד מאוד קשה, מאוד קשה. זאת אומרת, הייתי אומר בלתי אפשרי כמעט, שפתאום אדם יגיד, יש אדם שלא יודע מה, עובר איזשהו משבר, לא יודע, בשואה, לא השם ירחם, אתה יודע, משהו כזה, והוא כבר אין לו כלים בשביל לראות, אז הוא מפסיק. אבל באופן רגיל, אדם שחי בתוך זה, זה מאוד נדיר שאדם יעשה דבר כזה, כמעט בלתי אפשרי,
כי זה, לא יודע, זה הרגל כזה, זה מונח בתוך המציאות של אדם. לא מדבר על ילד בגיל 15-16, שאף פעם לא היה בזה, גדל באיזה בית דתי כזה בערך, אז זהו, מגיע לצבא או מגיע לאיזה מקום אחר שזה קצת קשה, לא צריך לקום קצת מוקדם, שזהו, מה אני צריך? הוא אף פעם לא היה שם. אבל אדם שהיה, שבתוך זה, ועכשיו הוא מגיע למקום שהוא לא קיבל, דרך אגב, רוב האנשים האלו שנים דטלשי, פה כמה אנשים שכונים אולי להעיד על זה יותר ממני, אבל רוב בחוויה האישית שלהם, אבל רוב האנשים שמגיעים למקום הזה, בדרך כלל, זה בא ממקום ש... זה פשוט קשה, זה מסע כזאת, עזוב, צריך לקום מוקדם להתפלל, עזוב, אתה יודע, זה לא... זה פשוט אין הצער שווה בנזק המלך. או כשאני בא לאיזשהו מקום, כל החבר'ה עושים מסיבה ועושים טוסט עם סלמי וגבינה, ואז העולם הזה כל כך מריח טוב, קר בחוץ, ואתם יודעים שמחר בוקר יהיה קר בחוץ. אתם זוכרים. ואתה יודע, עזוב, אתה יודע. אז אני, יאללה, תביא לי את הסנדוויץ' הזה, הטוסט עם הסלמי והגבינה העצובה, מריח כל כך טוב, חמים וטעים. רוב הניסים זה מגיע משם. אבל מה יעשה בן אדם שהוא בתוך זה, הוא לא יכול, אז מה הוא יעשה? אז הוא מנתק מגע, איך הוא מנתק מגע? הוא לא יכול להפסיק להתפלל. אז הוא, אתה יודע, מריץ את התפילה, אומר את המילים בסידור, אבל הוא באמת לא שם. מה זה בתוך זה? ברגע שהוא מחובר להשם והוא רוצה, והוא קשה לו כי הוא מוצב, או שהוא בתוך זה כי באמת הוא כל כך קהילתי שהוא לא יכול לספר? הוא בתוך הקהילתי, הוא בעצמו, לא רק בקטע של הקהילה מבחוץ, הוא בעצמו שם. אני אומר לך, זה, תדעו לכם ש... שמאוד נדיר, יש ביטויים אחרים לזה. מדברים הרבה על הבעיה של החוזרים בתשובה שהילדים שלהם עוזבים. כמה אנשים שהם היו, נהיו בעלי תשובה, וכמה שנים, לא יודע אם מישהו שהיה חודשיים בעל תשובה, שהיה בעל תשובה כמה שנים, עוזב את זה ומסיק קיים תורצות, זה קיים. אבל זה הרבה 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 יותר נמוך מאשר אנשים שזה הילדים שלהם עוזבו. למה? כי באמת גם בשביל בעל תשובה שאתה יודע, היה 10 שנים בתוך זה וחי זה והתחתן בתוך זה, לקום ופתאום להפסיק להיות, לקיים תורה ומצוות, נדיר, נדיר. אז קורה, ברור שזה קורה, אני מכיר, כן גם אני מכיר, אבל זה נדיר. למה הילדים? או, כי הילדים הם קולטים את זה בגלל ש... באמת מה שאדם חי בתוך זה, אבל בעצם הוא ניתק מגע. הוא חי בתוך זה בשבום של חיים בתוך זה, אבל הוא כבר לא שם באמת, הוא לא בתקשורת עם השם. בגלל שהוא לא בתקשורת עם השם, ילדים יש להם סנסורים רגישים מאוד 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 מאוד. אז הם קולטים שההורים כבר לא שם, אז הם ודאי לא שם. אז ההורה כבר לא יכול, הוא לא יכול, הוא כאילו לחוד בתוך זה. אז מה הוא יכול לעשות? יכול לסוג של מנתק מגע, איך אתה מנתק מגע, איך אתה נהיה בלי, אבל אם, אתה עושה את התפילה שלך כיבעון, יש עוד תחומים, גם כל המצוות שלך הם ככה, אבל פה רבנו מדבר על תפילה. אז אתה קם להתפלל, ברור שאתה קם להתפלל, זה כבר חלק מהחיים שלך, אבל אתה יודע, אתה מריץ את המילים. זאת אומרת, אתה מנתק מגע מהרצון הפנימי האמיתי, כי אתה לא יכול להכיל, אתה לא יכול להכיל את ה... אתה בעצם מפונק, בוא נגיד זה ככה. אתה לא יכול להכיל את זה שהרצונות שלך במרכאות פעולות או בלי מרכאות, הרצונות האמיתיים הפנימיים שלך, הם לא הסתדרו. ולא רק זה, הם יכלו להסתדר. לא מי שלומר, למד תורה צ"ג, זה עוד יותר מתסכל. כי בעצם יכולתי לעשות הכל. אם רק הייתי מרכז מספיק, איך אמרנו, עושה מדיטציה, דימון מודרך, איך עובד, הוא הסביר שם. אז רק היה מתעקש מספיק, היה יכול לקבל את זה. אז איך לא קיבלתי את זה? ואני, לא, אין לי כלים, אני מפונק, אין לי כלים להכיל את זה. אני כמו הילד הגיל 3 שלא קיבל את השוקולד. מה אני יכול לצעוק ולרקוע את הרגליים שלי? לא. אז אני נתק מגע. אז למה רבנו לא כותב פשוט? רגע, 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 רגע. אז בעצם, מה אתה אומר? שהנקודה הזאת, מה שבעצם שבן אדם בא בכוח והוא זה בעצם תיאור של בן אדם מפונק. הוא בא ואומר, אני רוצה דווקא זה, לא מוכן כמו שום דבר, אפילו זה דברים טובים. אתה בן אדם מפונק. עכשיו,
מה אומרת הגמרא במשנה בפרקי אבות? אל תעשה תפילתך קבע. אבל אל תתנתק מנקודה הפנימית שלך. תיזהר. איך אתה... אתם אומרים שני הדברים הם בעצם הם עומק פנימי של דבר, של תופעה אחת. מתאר שני סימפטומים, או הייתי אומר ככה, רבנו מסביר את העומק מאחורי הפשט של המשנה באבות. הבן אדם שעושה תפילתו קבע, ואפשר לשאול, למה ככה? למה אתה מתפלל בכלל? עזוב, למה אתה מתפלל? עזוב, אל תתפלל. למה אתה מתפלל? אני מתפלל, לא יכול לא להתפלל. כי אני רגיל לזה, ונכנס לזה, וזה החיים שלי, ובאמת אני מאמין, אבל אני לא יכול. אז מה אני עושה? שוב, זה לא פעולה מחושבת. זה פעולה של התת מודע, מה אני עושה? אתה יודע, אני רק שנייה, אני מריץ את זה, אני אומר את זה בלי באמת להיות שם. זה אומר הפרקי אבות, תיזהר, תיזהר, אל תעשה תפילתך קבע, אל תתנתק מזה. אל תאבד את הנקודה הפנימית העצמית שלך, ואיכשהו רק תשתלב באיזושהי אמירה כזאת אוטומטית, אוטומט. אל תתנתק מהנקודה הפנימית שלך, כי אחר תהיה בקיבעון, וזה בעיה גדולה מאוד. מה גורם לזה? אז הוא בנו ממשיך, הוא נגיד לך מה גורם לזה. מה גורם לזה? זה בן אדם בא בגישה כזאת, אני חייב את הנקודה הפנימית שלי, אני חייב את הדבר, אני מתעקש על זה, כמו שאמרתי, זה כמו ילד בסופר. אני חייב את זה. לא אוכל משהו אחר. רגע, אתה פתוח לאופציות אחרות, אולי אחרי הארוחה תבוא הביתה וניתן לך מנה אחרונה, את המנת שוקולד, לא דווקא פה בסופר הזה. לא, לא פתוח לשום אפשרויות אחרות. אני רק את זה, ילד בן 3, בסדר, אני מבין, המוח שלו, קשה לו לראות את ההסתכלות יותר רחבה, אבל אומר רבנו, תיזהר שלא תגיע לדבר הזה. אם אתה ניגש לתפילה, מתוך דבר כזה, מתוך זה שאני רוצה רק את זה ורק את זה, אני צריך שיהיה לי שום דבר, הסוף שלך, לא, זה לא יעבוד. אולי פעם כן, פעם לא, אבל בסוף זה לא יעבוד. כי הקדוש ברוך הוא אמנם אתה אוטונומי, אבל הקדוש ברוך הוא אוטונומי. אתה יכול להחליט מה שאתה רוצה, וגם הקדוש ברוך הוא יכול להחליט מה שהוא רוצה. ויכול להגיד, לא, זה דווקא אני לא רוצה לתת לך את זה, זה לא נכון, זה לא מגיע לך, זה לא מדויק לך, ואתה לא תקבל את זה. עכשיו, אם אתה, כל הגישה שלך בדו-שיח עם השם, אנחנו מדברים על התפילה, אם כל הגישה שלך בנויה על זה שאתה רק ככה יודע להתעקש על דברים, רק ככה אתה יודע לדבר עם השם, אז אתה בעצם ילד מפונק. והסוף שלך, רוב הסיכוי, ויכול להיות שתעזוב הכל ולא יודע מה, אבל רוב הסיכוי, אם אתה בתוך זה ואתה כבר דתי, אפילו עם הבעל תשובה כמה שנים, רוב הסיכוי שלא תתנתק מהכל. אבל מה כן יש הרבה סיכוי, זה שכבר תתנתק מהנקודה הפנימית. תכנס לתוך עשה תפילתך קבע, קיבעון, שבפרקי אבות מדבר על זה. מה שרבנו מסביר לנו זה נקודה פנימית בתוך זה, אלא איך צריך להתפלל. אבל זה היה משמע, אמרנו את זה, משמע שאתה כן תקבל אם אתה תתפלל. רגע, תכף נתייחס לדבר הזה. אבל מה רבנו אומר, אז איך כן תתייחס לזה? כי הוא תפילת קבע שלוקח הדבר בחוזקה בגזל, רק התפלל רחמים ותחנון. למה זה נקרא, קודם כל, למה זה נקרא גזל אב? כי אתה, זה לא שפה. כמו שאמרתי, זה הכל של השם. ברגע שאתה מתעקש, וכמו שאמרנו בהתחלה, אתה יכול לקבל את זה. אבל מה? בסוף אתה כמו ילד מפונק, אז פעם אחת יקבל את השוקולד, פעם שנייה לא יקבל את היקן יקבל, פעם שלישית לא יקבל. למה? כי בדיוק נגמר השוקולד בחנות. או שאמא אין לה מספיק כסף בעונק לקנות את בדיוק מה שהוא רוצה. גם אמא או אבא שנכנעים לדרישות של הילד, לפעמים לא יכולים, זה פשוט לא אפשרי. אז פעם, פעמיים, שלוש, ארבע, הם לא יודעים, אין להם כוח עמידה, הם כל הזמן נכנעים לצעקות של הילד, אבל לפעמים זה פשוט בלתי אפשרי, טכני. אז הילד אין לו שום כלים להכיל את זה. למה? כי הרגלת אותו. אז אם אדם בא בגישה כזאת של תפילה, אני מתעקש ואני אקבל את זה, כי אפשר, ודאי. אז קודם כל אתה תהיה גזלן, אתה תיקח משהו שהקדוש ברוך הוא חשב זה לא מתאים לך, אז תיקח את זה בכוח, יש לך כוח לקבל את זה, יש לך כוח לעשות את זה. אבל לפעמים זה לא יקרה, לפעמים יהיה איזה מהלך כזה במציאות שבזה הקדוש ברוך הוא, זה אני לא יכול לוותר, או זה בלתי אפשרי, או זה על חשבון מישהו אחר, לא יודע מה הנסיבות בשמיים, אתה לא תקבל את זה, אבל בסוף אין לך כלים. ובסוף אתה תגיע לככה שאתה מריץ את כל התפילה, אין לך כוח בזה. וזה דרך אגב תופעה גם מאוד נפוצה.
אנשים שהיו עובדי השם, אפשר להגיד את זה, אתה יודע, באורות גדולים מאוד, בהתחלת התשובה או בשלב של התעוררות, אתה יכול לראות אותם אחרי 10 שנה, אחרי 20 שנה, אפילו פחות, הרבה פעמים, אתה רואה, הם כמו הדתיים האלו שאתה יודע, אף פעם לא חשבו, אתה משנה, זה אני זוכר אותו שהוא היה מתעקש וצועק מלא אורות בתפילה, איך הוא ככה ממלמל כזה וחפש רק לקצר, איך אפשר לקצר, לקצר, פלא. הבן אומר לך מאיפה זה בא. ולכן מראש אדם צריך לדעת, ופה אנחנו מגיעים לנקודה שהיא מאוד נקודה מאוד עדינה. הבן אומר תחנונים, צריך להתפלל ברחמים ותחנונים. מה זאת אומרת להתפלל בתחנונים? להתפלל בתחנונים זה יכול להיות ליצור, זה לא קשור פה לצעקה. זה אתה מתחנן, אבל מה? אתה לא מתעקש. אתה מתחנן, השם, אני אמות אם אני לא אקבל את זה. אבל אני לא מתעקש. אתם תגידו לי מה ההבדל? נכון, זה הבדל מאוד דק. זה הבדל שאני יודע, אולי הייתי מנסח את זה ככה, שההבדל הוא אם אני מתעקש לקבל את הדבר הזה, או שאני צועק לפני השם, מה חסר לי? מה נקודת השבר שלי? למה אני כל כך צריך את הדבר הזה? בן אדם שמחפש זוגיות, לא מצא את השידוך שלו. אז יכול, אני צריך עכשיו שייתן לי שידוך. או שריבונו של עולם, אני בלי שידוך אין לי חיים. בלי שידוך אני שבר כלי, אני חצי כלי, אני לא מצליח ללמוד תורה, אני לא מצליח להתיישר, אני לא מצליח... זה לא נכון דרך אגב, אפשר ללמוד תורה, יופי. עם שידוך. אבל זה גם, לפעמים זה הפוך, חס ושלום. אבל... לא אומרת, אדם לא משאר. אבל זה מה שאני אומר, ש... פה אדם מתחנן לפני השם, זה כמו שהבן אדם, לא יודע, הילד דרך כלל הוא לא כך מתוחכם, אבל הנפש שלי שוקקה אל צמא על השוקולד הזה, המתיקות, על יום קשה בגן, המתיקות הזאת של השוקולד ימתיק לי את הזה, אם לא יהיה לזה, לא יהיה לי את המתקה, טוב, הוא לא יודע להתבטא ככה. יכול להיות שבו היה מתבטא ככה, אז ההורה זה משהו אחר, אז טוב, אני שומע באמת נקודה חשובה וטובה, אבל עם כל הרצון שיהיה לך תמתקה ליום הקשה, שיהיה לך עם הגן, הוא דחף אותך בקוביות, הוא עושה כאן, אני מבין, אבל אני מבינה, אבל בסופו של דבר, מה לעשות, אין לי תקציב, שואל, לא שזה לא בריא, זה לך קוראים בשיני, לא משנה, זאת אומרת, אני מזדהה מהכאב שלך, או שמצד שני, או האבא יכול להגיד, טוב, בסדר, אם אתה... מסתכל על זה מהמובן הזה, אני מבין שזה באמת היה יום קשה, ראיתי, באתי לקחת אותך שאתה כולך מצוברח, ובכלל אתה שמח, אתה יודע מה, בוא נמתיק נתן לך, זה כבר, אתה מבין, אבל זה כבר, אדם, אתה באת ממקום אחר, אתה בא בתחנונים, התחנונים יכולים להיות תחנונים גדולים, לא צריך להיות טוב, אני אשמח לקבל שידוך, אבל אם לא בסדר, לא, זה יכול להיות ממש בבכי ובצעקות, ואני צריך את זה, ואני ממש מתחנן ממש, ממש, ממש. אבל זה כבר משהו אחר. אני מסביר לך, ריבונו של עולם, אתה פה אחרי על הכל. אני מסביר לך, מצד האמת, מאיפה אני נמצא. אבל אם אתה תיתן לי את זה, או לא תיתן לי את זה, אני מבין, יש לך את השיקולים שלך. אני אומר לך שאני בלי זה, קשה לי לתפקד, אבל אתה תחליט אם זה... אם זה נכון או לא נכון, זה שינוי דק, אבל שינוי מהותי. גם פה וגם פה, זה ודאי שצריך להזיע קצת בשביל זה. זאת אומרת, אצל רבנו, הדמוי של התפילה, הוא אף פעם לא לשבת אחורה בקורסה רגל לרגל. אדם צריך לגמור תפילה מוקש. באמת אני אומר את זה. מי שלא גמר, בסדר, אולי מנחה ערבית פחות, תפילות יותר קצרות, אבל אדם שהתפלל שחרית ולא הרגיש, אתה יודע, אז לא יודע, מה זאת אומרת? איך התפללת? אני לא מבין. כי זה הדו-שיח הזה, וזה דרך אגב, לזה רבנו קורא תפילה בכוח. יש אחד שזה בצעקה, ויש אחד זה בלי להוציא הגה מהפה. זה דברים לגמרי חיצוניים, זה לא קשור בכלל.
התפילה בכוח הוא של כל אורך התפילה, פסוקי דזמרה, ברכות קריאת שמע, תחנון, תחנון ביום חמישי, קדושה דסדרה, אשרי, לא יודע, שיר של יום, כל המהלך הארוך הזה, למשל שחרית. אני כולי, אני כל הזמן עובד, אני כל הזמן עובד, אני כל הזמן בתחנונים. אני כל הזמן מול השם. אולי זה מה שעושה תפילתו קבע? לא, אני כל הזמן בתחנונים, אבל לא, לא בהתעקשות. כן, לא, זה סיבה אחת, אבל יכול להיות סיבה אחרת, שהתפילה היא קבע, היא כתובה קבע. בסדר, אבל היא קבועה, זה נכון. זה הפשט הכי פשוט. פרקי אבות שאומר, אל תעשה תפילתך קבע, מה זאת אומרת? ברור שתעשה תפילתך קבע. אלא מה, מזדמן? לא, אז יש הפשט הכי פשוט שתפילת קבע, זה יש לי כל יום תפילה, שלוש פעמים ביום. לא מזדמן, פעם כן, פעם לא, היא קבוע. אבל הפרקי אבות מפרש את זה, וזה באמת יכול להגיע לזה, שהקבע הזה יכול בקלות להגיע לקיבעון. הוא לא חייב להגיע, הוא יכול בקלות להגיע לקיבעון. הבן הוא מסביר איך זה קורה. איך זה קורה? כמובן, זה יכול, לא צריך את כל ההסבר הזה. גם יכול פשוט לאבד את הנקודה הפנימית ולהגיע לקיבעון, שהוא ככה אומר את המילים בשגרה, אבל הרבה אומר נקודה יותר עמוקה, שהרבה פעמים, לא יודע אם תמיד, אבל הרבה פעמים הקיבעון בתפילה, הקיבעון בתפילת הקבע, נובע מזה שהאדם מנתק מגע. למה שאדם ינתק מגע? אדם שדתי, מאמין בהשם, למה שינתק מגע בתפילה עם השם? רק יגיד את המילים. למה? אז פה רבנו אומר, נסביר לך למה, כי כמו ילד מפונק, בגלל שבהתחלה או באיזשהו שלב, היה לו עניין כזאת, אני חייב את זה, אני חייב את זה, אני חייב את זה, ולא תמיד הוא מקבל את זה, לפעמים הוא כן מקבל, אבל לא תמיד הוא מקבל את זה, אז הדרך של הנפש להתמודד עם הדבר הזה, זה נתק מגע הזו ונתק מגע. אני לא אפסיק להיות דתי, אני לא אפסיק להתפלל, כי אני לא מסוגל, לא יכול, זה חבר, תרבות שלי, זה עמוק בפנים, טוב, אז אני אתפלל כזה, אני אריץ את זה. הרי אני יכול לעשות מצוות גם ככה, פה אנחנו מדברים על תפילה, לכן אומר רבנו, לא, אני אגיד לך מה הפתרון. הפתרון הוא בדבר הזה שאתה תעבוד מאוד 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 קשה, אבל בתחנונים. לא, אני חייב את זה, אלא תראה מה יקרה אם לא יהיה לי את זה. זאת אומרת, הנשמה שלי, הנפש שלי, אני צריך את זה, בין אם זה גשמי, בין אם זה רוחני. דרך אגב, אני חושב, מי שאל אותי בהתחלה, חושב שאין הבדל בין אם אדם מתעקש על תפילה, על, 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 על כסף, על בנים, אני יודע מה שקשור פה, בין אם אדם מתעקש על מדרגות בעבודת השם. אני לא חושב שיש הבדל. אני צריך הרבה, הרבה, הרבה להתאמץ, אבל אני מתאמץ בתחנונים. אני לא מתאמץ בדרישה, בהתעקשות. לא רק בגלל שאני יודע שהשם הוא אוטונומי, יכול או לתת לי או לא לתת לי. מקום יותר פנימי. מכיוון שבסופו של דבר זה לא טוב לך. להתעקש, גם תקבל, זה לא טוב לך. אתה לא בונה כלי באמת לחיות עם מציאות שהיא מציאות מורכבת, בסוף השם עושה טוב בעיניו יעשה. אתה לא בונה איזה כלי, אתה כל הזמן מתעקש בתפילה, גם אם תקבל. ולכן הוא אומר רבנו, רק תחנונים. אבל אני אומר שוב, תחנונים יכול להיות בצעקות, זה לא קשור. זה תחנונים, זה אומר שאני מול השם, אני חושף את הרובדים הכי פנימיים שלי, למה אני צריך את זה. אבל אתה יודע, אתה השם, אתה תחליט בסוף, אם כן או לא. כן, הרב רז. רק רציתי להוסיף על זה, אני חושב שכל זה נכון, אבל במשנה של קרבות, זה רבי שמעון. רבי שמעון אמר, אל תעשה תפילת הקבע להרחמים תכונים בני מקום שנאמר, כי חנון ורחום הוא, אלף אפיים ורב חסד נחם. וחשבתי שגם אולי הרבי אומר את זה פה, שבנוסף לזה, יש פה עניין של הקשר, איזה קשר אתה רוצה עם השם? זאת אומרת, אתה רוצה קשר שהוא, אז השם, אני יכול להתעקש איתו ואני לוקח, אבל אז מה שעשה, בעצם אני, אין לי קשר עם השם, יש לי קשר, אני רוצה קשר עם השם, ובשביל שיהיה קשר עם השם, אני צריך לפתור את עצמי, להגיד, אני ברחום, למה? כי גם הקדוש ברוך הוא חנון ורחום, אני עכשיו, כל הדוגמה הזאת של, של ההורים, חלק ממה שקורה, זה שרגע, האם, זה לא חשוב כרגע מה יהיה התשובה, יש שוקולד או לא יש שוקולד. השאלה איזה קשר נוצר שם בשיחה. אני חושב שגם משהו, שאם אני בא ברחמים ותחנונים, אז אני, אז זה הקשר, זה השם חנון ורחום. אבל אם אני בא בזה, אז הקדוש ברוך הוא מתייחס לי כמו גנב. כי הוא עושה, נותן לך, אבל... אני לא יודע, ככה שמעתי.
בסדר, אולי אמר, כן. מה שזה שני טעמים נפרדים, לא שהם קשורים. שאחד זה ניתוק מבחינה חיצונית, כי אני פוגש אוטומט, את האוטומט מחוץ עלי, והשני זה, הטעם השני הוא ניתוק שקורה מתוכי, כי יש לי חוסר איזון, כמו שהרב אמר, אבל זה נשמע שזה שני דברים... כן, אבל רבנו מקשר אותם מנקודת העומק, זה מה שניסיתי קצת להראות. אתה צודק, זה שני דברים שונים במבט חיצוני, אבל כשאתה מסתכל בזה יותר בפנימי, אז רבנו מנסה להסביר, אני חושב, מה מביא לניתוק החיצוני הזה, שזה נובע מתוך חוסר של כלי כדי לעמוד על... לכן הפתרון זה תחנונים, להתפלל בתחנונים, ולא להתפלל בהתעקשות, למרות שבסוף אדם יכול לקבל מה שהוא מקבל בהתעקשות. אם הוא יתעקש, יקבל, כן. אנחנו מתעקשים להתפלל. למה לא מה? עוד דקה. למה רבנו לא כתב על המקבלה שפשוט להתפלל לרצון השם, כאילו, נמדת בסיטואציה? כי זה גם לא נכון. כאילו נתן לך חשיבות לרצון שם. אני אגיד לך את האמת. כי זה לא... זה שיחה שלמה, זה בסדר, אפשר להכיל 5 דקות איחור. זה בסדר. בינתיים זה רק עוד 3 דקות איחור. בסופו של דבר, אני אגיד לכם את האמת, איך אני אגיד את זה? זה לא, אולי יש מקומות שאדם צריך להתפלל ככה, אבל זה לא השיטה של רבנו, לא השיטה של החסידים. מה זה ככה? מה הייתה שאלה? דוד שאל, למה שאדם לא יתפלל? תשמע, מה שאתה רוצה תעשה. כי בעצם אדם אומר, אני אין לי שום דעה בנושא, אין לי שום חוויה בנושא. הכל תעשה מה שאתה רוצה, אני לא חושב שזה נכון. אדם צריך להתפלל מתוך... מתוך תחושה אמיתית, זה מה שאמרתי בהתחלה, אדם... תחושה אמיתית, אבל אני צריך להתעקש, לא, לא. כי לא להתעקש, כן, במובן של תחנונים. אני צריך להתפלל מהמקום, הנקודת התחילה של התפילה של קשר, וכשבוך הוא רוצה איתנו קשר. נקודת הבסיס של הקשר זה שאני מתחיל מנקודה שהיא נקודה אמיתית בשבילי, ואני מפנה את זה לשם. ואני לא אומר, תשמע, אין לי שום רצון, אני רואה יש רק אתה. אולי יש כאלו שאומרים שאתה מתפלל ככה, ודאי רבנו לא חושב ככה, ואני חושב כל החסידות היא לא ככה. הנקודה שלי היא נקודה אמיתית. אלא מה? אני ברור שאני יודע שבסוף השם הוא מלך העולם, והוא מנהל את הכל. אבל נקודת הפתיחה שלי היא ממקום אמיתי איפה שאני חווה. אני חווה עכשיו את החיסרון הזה. זה, לא רק שזה לגיטימי, זה מחויב המציאות להתפלל ככה. אחרת זה לא, זה שום דבר. אבל רגע, אבל אני חייב לומר, וזה מה שרבנו אומר, תתחיל מהנקודת איפה שאני חווה, החיסרון שאני חווה. קרצו התחיל בתפילה, אלא מה? לא להתעקש על זה, אלא להתחנן על זה. וזה כל מה שהוא אומר בתורה הזה. אבל להגיד, שמע, לי אין שום דבר, אני מהאום. אני לא אכפת לי מה קורה איתי, אתה תעשה מה שטוב. זה לא נכון. זה לא נכון לגמרי. רבנו קורא לזה בתורה ב', הוא קורא לזה קליפה של ישמעאל. שאדם הולך לימין. יש שם הטוב בעיניו יעשה, יש לא זוכר. לא, זה בסוף, אבל ברור שאני יודע שבסוף השם אני לא קובע את זה. חלק מתפילה. אבל רבנו קורא לזה קליפת ישמעאל. כשאדם אומר, אני לא מתפלל, אני ממש לא רוצה תעשה. זה לא נכון. כל מקטור. בסדר, זה כבר נושא שלם בפני עצמם. מחר בבוקר יהיה קר מאוד וגשום ורוח.